חברים, עוד סרטון נוסף בערוץ שלי, כאן שי מגיימפליי, והיום אני הולך להראות לכם סרטון רדסטון. עכשיו בסרטון אני הולך להראות לכם בעצם כמה דלתות, למשל הקוד הזה של הבית שלי, כפי שאתם רואים אין דרך להיכנס, אי אפשר ממש להיכנס חוץ מלפתור את הקוד. עכשיו אם אני סתם נגיד אחרבש, שום דבר לא קורה, אבל אם אני אבחר את הקוד הנכון שזה בעצם זה וזה, דלת נפתחה, אתם מבינים? אוקיי, ונסגור את הדלת. כפי שאתם רואים, בית רגיל, תמונה, חלונות, אור, מיטה, אני צריך יותר מזה. אבל מה שאתם לא שמים לב, שיש פה חץ בקשת שבעצם אני אקח אותו. אני אקח את החצים שיש בתיבה, ובסך הכל יראה להשפיץ את זה שם, אתם רואים? אבל טיפה שמאלה, משהו כזה בערך. נפתח חדר סודי שנמצא בתוך הבית עם הקוד, חדר ממש מובטח שבו אני שומר את כל הציוד המובטח שלי שהשגתי לאורך כל הדרך במצב ההישרדות שלי. רואים את כל הבלוקים, את כל השריונות וחרבות. וזהו, אז בואו נראה לכם איך עשיתי את כל זה. Never taken any man's wife. חברים, אז היום אני הולך להראות לכם בעצם איך לבנות את מה שראיתי לכם עכשיו. אז דבר ראשון שאנחנו נבנה זה הדלת עם המנעול. אז כל מה שתצטרכו זה בעצם רדסטון ריפר, איירון בלוק, דרך אגב הבלוק זה מה שתרצו באמת, מה שלא משנה כל כך, לבר, סטיקי פיסטון ורדסטון טורץ'. אז כל מה שתצטרכו לעשות זה בעצם לא כל כך משנה כמה בלוקים לכאן, 2 בלוקים לגובה ו4 בלוקים לרוחב. אוקיי, אז השלב הבא נעשה ככה דמוי דלת, פה תהיה הדלת שלנו, ובשביל שנעשה את זה אנחנו צריכים לשים פה, נשים לנו את השתי סטיקי פיסטון, נחזיר את האיירון, נשים מאחוריו דבר כזה, ורדסטון כאן, ואז זה ננעל. שמתם לב שזה ננעל? יפה. עכשיו בואו נשים את המנעולים שלנו, בעצם את המפתחות נקרא לזה ככה, ועכשיו ככה. יש לנו את הרדסטון ואת הרדסטון טורץ'. מה שאנחנו רוצים שיפתח, שמים על זה רדסטון, אז אני רוצה שזה ייפתחו, וזה לא ייפתח, אז אני שם על זה את הרדסטון טורץ'. ועכשיו נשים לנו ככה, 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 ושמים עוד בלוק, בואו נעשה אפילו 5 בלוקים, לא 4, יפה. עכשיו, אחר כך אנחנו שמים רדסטון טורץ' כאן, ואת הרדסטון ריפר נעשה בין לבין כל אלה. שים פה רדסטון, ובגדול זה מוכן. אז אמרנו שאנחנו צריכים ללחוץ על מה שיש רדסטון, נכון? אז קוד ראשון זה, אחריו זה, והופ, נפתח. אוקיי? עכשיו, אם תשימו לב, אוקיי? עכשיו אני נלחץ פה, לא יקרה כלום, ואז גם פה לא יקרה כלום, כי גם הפעלנו את זה, אבל אם עכשיו נוריד את זה, אז זה יפעל. אתם מבינים? או נגיד עכשיו אני אלחץ גם פה וגם פה, ואז ייפתח ואני אלחץ פה, אז זה ייסגר. קיצר, רק כמו ששמנו ברדסטון, אז זה ייפתח. אוקיי, אז נעבור לדבר הבא. אז עכשיו אני אראה לכם בעצם איך לבנות את הדלת שנפתחת באמצעות החץ הקשת. כל מה שתצטרכו זה מה שיש לנו כאן. אוקיי, אז כל מה שצריך לעשות זה בעצם לעשות W באדמה בעומק של 2 קוביות. לעשות כאן עוד נקודה, כאן עוד נקודה, ואז נלך לדבר כזה. עוד אחד בעומק של קובייה אחת. לשים פה רדסטון טורץ'. את הבלוק שבחרתם, זה באמת לא משנה איזה בלוק. שים רדסטון מעל,
ולשים רדסטון פה. אוקיי, זה השלב הראשון. שלב שני, לקחת את הסטיקי פיסטון, לשים דבר כזה, זה בעצם השלב השני. שלב שלישי, לשים ליד כל סטיקי פיסטון את הבלוק שבחרתם, נשים עוד אחד ככה שזה יראה יותר יפה, לקחת את הבלוק פה, לשים את הלוחית לחיצה מפה. עכשיו חשוב מאוד שזה מעץ, כי אם זה מאבן כזה, פשוט לא יעבוד, אוקיי? אוקיי, עכשיו פשוט נלך לצד שני, קח את החץ בקשת, נכוון לאמצע, טיפה שמאלה, פשוט נראה. זה 0.30, זה קורה כלום. זה יעבוד בסוף. אוקיי, זה עבד, אתם רואים? פשוט הייתי קצת עקום, כן? זה לא שזה לא עובד או משהו. אתם רואים, יורים, פוגעים, עוברים. עכשיו זה מכוער, אפשר פשוט לחסות את זה. ולראות. ככה. זה ייפתח רגיל. אתם רוצים, אתם יכולים לסגור את זה, אתם יודעים, כמו שרק אתם יודעים. חברים, אז אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק וסאב. אם אתם רוצים לראות את הסרטון הקודם שלי, לחצו כאן, ויאללה ביי.